רוטק 360 מתחייבת לביקורת תחזוקה תוך 7 ימי עסקים. זה משהו שהוא משנה שוק. אנחנו יודעים לתת עד 48 שעות הצעת מחיר מסודרת, בין אם נפגשנו עם לקוח ובין אם הוא מילא שאלון. מרגע שהלקוח מאשר, 5 ימי עסקים אנחנו אצלו לביקורת תחזוקה. וביקורת התחזוקה מתבצעת עם טכנאי אחד. אנחנו מאמינים שאין עוד ניירת ומילוי כל הטפסים של מכון התקנים ורשות הכבאות וכו'. הכל בטאבלט, מסודר, נקי, מדווחים בדיוק מה היה תקין בביקורת. במידה ויש משהו לא תקין הוא מיד מדווח בצורה אוטומטית למשרד, יודעים להפיק מתוך הדבר הזה הצעה מעודכנת, לבוא ללקוח שלנו, להגיד לו אלה ואלה הנקודות שבהם היו ליקויים, לקבל את זה לנייד, טעמים מחדש ביקור ותיקון לאותם ליקויים שנמצאו ובעצם נותנים מענה. זאת אומרת, הכל מאוד מאוד אוטומטי. הכנסנו הרבה מאוד טכנולוגיה לעבודת הטכנאי כדי לפשט את התהליך, גם מהצד שלנו וגם מהצד של הלקוח. הטכנאי אצלנו מבצע סקירה לכלל המערכות בביקור יחיד. ואיך עשינו את זה? קודם כל גייסנו אנשים בפרופיל מאוד מאוד גבוה, הכשרנו אותם בתהליך ארוך ומתמשך, הם עברו את כל ההסמכות של מכון התקנים כדי להגיע ללבל שבו בביקור יחיד אנחנו מגיעים ללקוח, מבצעים עבורו ביקורת איכות אש ולא צריכים לעשות תיאומים נוספים.